החברה הישראלית היא חברה רוויית שסעים, מחלוקות, מורכבויות. הרבה מאוד עוולות ושברים. אני רוצה לקרוא לזה משבר זהויות. כי הרעיון של קולאב זה החיבורים רחבים והמחשבה מחוץ לקופסה. נורא התחברתי לגיוון. לפגוש חלקים שלא יצא לפגוש אותם. היא ערבייה, והיא ער חרדית. ולראות את החברה הישראלית בפרספקטיבה שהיא אחרת. וזה היה לקפוץ למים. הוויכוחים שקיימים בחברה הישראלית הגיעו אלינו לחדר בצורה משמעותית. נכסי ערבים יהודים. חרדים מול חילונים. למה חרדים לא עובדים? האם החרדים מקבלים יותר ממה שהם נותנים? פוליטיקה. אידיאולוגיה. וואו. מה זה ביוגרפיה רוחנית בשבילי? וואו, זה משהו אדיר. זה הזדמנות. חייבים לשכפל את זה לעוד מקומות. מסע חקר. צפון, דרום, מרכז, ירושלים. היה מסע חקר שלנו כקבוצה מעורבת של חרדי, שמאלני, מתנחלת, ערביות, שהצלחנו לבנות את המסע הזה ביחד. כל אחד מרגיש את זה למקום שונה. וזה בהחלט הזדמנות ליצור חיבורים בין אנשים. והיזמות של לצאת עם משהו שעושים יחד. גם חוקרים וגם גם יוזמים. ולבנות פרויקטים שיכולים בסופו של תהליך לשנות. צורך עתיד טוב יותר של כולנו. לייצר כאן חברה ישראלית יותר טובה.